הרב ניסי פרץ, ראש קהילה, חסידי בית אל. שחלק מחוכמתו ליראיו. אמן. אמן. ראש קהילת המקובלים לחסידי בית אל, בבני ברק. בשנת בניין אנחנו בונים ישיבה. זה לעצמך את הבניין. ובמיד יש גם בבניין הישן תקופת צדקה, אז שיניחו זה תקופת הצדקה, וזה יביא הצלחה בבניין הראשון, בבניין החדש. אין הכלים איזה להיות, בברת שלוכל לכת לכל קופת, כי יהיה צדקה. זה בשביל כל המשפחה, שרח טובה. Я понял.